שאלה 9, מה הסכום המרבי שניתן להפקיד לקופת הגמל? אז בואו נראה, יש לנו פה רכיבי שכר. קודם כל, נזכיר, כל רכיבי השכר נכללים חוץ משווי רכב, אז יש לנו 28,250, 105. לשים לב, החזקת רכב, החזקת רכב זה לא שווי רכב, זה רכיב שמשולם בכסף, והוא נכלל, 6,390 ו-28,250. סך הכל הכנסה עומדת על 62,995 ולא יותר מ-37,040, שזו למעשה תקרת ההפקדה לקופת גמל. הסכום המרבי שניתן להפקיד לקופת גמל, או השיעור המרבי, עומד על 7.5%. סך הכל סכום ההפקדה 2,778 שקלים. זו למעשה התקרה, התשובה הנכונה היא תשובה ד'.